מדוע מתחמי המולטי פמילי הם מאוד מבוקשים, גם בקרב הדיירים וגם בקרב המשקיעים? מולטי פמילי, תחום של דיור שקיים בעיקר בארצות הברית. ארצות הברית, כמו ישראל, היא מדינה או מקום שצומח דמוגרפית, וכמו בישראל, צמיחה דמוגרפית מביאה בעצם לפער בין היצע הבתים לביקוש. כשיש לנו פער בין ביקוש להיצע, המחירים עולים. וחלק לא מבוטל מהמדינות בארצות הברית נהנות בעצם מצמיחה כזאת, שגורמת לעלייה יציבה של מחירי המולטי פמילי. הדיירים מחפשים מקום איכותי לנוח, לגור, שיהיו להם חיי קהילה, פסיליטיז, ג'ים, לובי, פינת משחקים, בעצם קהילה שבה הם יכולים למצוא אנשים פחות או יותר כמותם ולחיות במקום שדואג לכל הרווחה שלהם. בעצם לא צריכים לדאוג כמעט לשום דבר. הגופים המוסדיים מבינים את החשיבות ואת היתרונות שיש למתחמים האלה, ולכן נוטים להשקיע עוד ועוד כסף במתחמים שמייצרים מהם הכנסות פסיביות לאורך השנים.